מה קורה יוטיוב? ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני ארז גבאי, והיום פתיחת חבילות אליט 2 של הוויקנד ליג. זאת הקבוצה שהייתה לי בוויקנד האחרון, הבאתי את קרוב 91 במקום נאמר וזולה, שחקן מטורף בהתחלה, לא הלך לי איתו כל כך, אמרתי שהוא לא שווה את הכסף, שחקתי אותו כחלוץ, לא הלך לי, אחרי זה עברתי אותו להיות קשר התקפי והוא נתן גולים מטורפים. לפני שאני אמשיך בפתיחת פרסים, אני אראה לכם את המשחק האחרון, את התקציר של המשחק האחרון, תהנו. רגע האמת הגיע חברים, בוא נפתח ונראה מה קיבלנו בחבילות של אליט 2. 25 ניצחונות, הסופה שהכי טוב שהיה לי, אחרי כמה פעמים שסיימתי 24. יש לי פה 3 שחקנים לבחירה, יש לי 1 פרימיום, יש לי 100,000 קוינס, ג'מבו 1 ו-2000 צ'מפיונס, נקודות לצ'מפיונס הבא. כל מי שעוד לא נרשם שלא ישכח להירשם למחר. יש לנו Team of the Week מטורף, ממש מטורף, אני ממש מקווה לקבל שחקנים טובים. בואו נלך לשחקן הראשון. אוקיי חברים, אין לי מושג את מי לבחור, אני ממש מתלבט בין ויינלדום לאליסון השוער. תנו לי לחשוב על זה רגע, כבר חוזר אליכם. 6.5 hours later. אז אחרי התלבטות צרה, החלטתי בסוף ללכת על השוער של ליברפול. אני לא יודע אם אני אשחק עם ויינלדום, בגלל זה לא לקחתי אותו. אליסון, אני חושב שעדיין יש לי מה לעשות איתו, עדיין הרייטינג שלו יותר גבוה, יותר שימושי ל-SBC, לכן אני אלך עליו. יש לו נתונים טובים סך הכל. אני עדיין לא יודע אם אשחק איתו, אבל בכל זאת אני אבחר בו. בוא נלך לשחקן השני, ממש מקווה לקבל איזה סלח או משהו. בוא נראה מה יש לנו פה. אוקיי, אז כמובן אני אלך על בצ'ואי, גם מבחינת הרייטינג, גם בגלל שהוא השחקן הכי טוב פה. בחירה קלה הייתה יחסית, ומסתמן בינתיים פרסים טובים. ועכשיו מה קורה עם בצ'ואי הזה כל פעם הוא בא? כמובן אני אלך על פיאניץ' 87 רייטינג, גם לא יודע אם אני אשתמש בו, אפשר להכניס אותו כחילוף. מתישהו בדקות ה-60-70 אם אתם מובילים, בגלל זה אני אלך עליו, וזהו, זה הבחירה הכי קלה שיכולה להיות. אוקיי, 3 שחקנים, אליסון, בצ'ואי ופיאניץ', ממש מרוצה, יכל להיות לי ממש ממש גרוע. אני חושב שזה הפרסים הכי טובים שקיבלתי עד כה באדומים, ובוא נמשיך. שלחתי את כל השחקנים האלה לקלאב, דווקא בחירה מעניינת, ממש מרוצה יחסית לשבועות הקודמים. נשארו לנו פה 2 חבילות, אחת ג'מבו, אחת פרימיום Team of the Week, 3,000 שחורים. יש Team of the Week מטורף, מי שלא יודע מה Team of the Week השבוע, אני אראה אותו.
שימו לב, יש פה את סאנה שחור, קיין, מחרז, סלח, פיאניץ', ולנסיה, ונדייק. בקיצור, אני ממש מקווה לקבל אחד מהם, ממש ממש מקווה, כי הם ממש ממש יקרים לדעתי. בואו נלך לפתיחה ונבדוק אם קיבלנו משהו. חבילה ראשונה, חבילת ג'מבו, שיהיה לנו בהצלחה. אוקיי, אין ווקאוט. בואו נראה, אולי יש מסכים. יש מסכים. בזיל סיים. וזה פאוליניו חברים, 85 רייטינג. אני לא יודע כמה הוא שווה, ממש אין מושג כמה הוא שווה. ממש מקווה שהוא שווה משהו. בואו נראה, אולי יש מישהו יותר טוב מבחינת כסף ממנו בחבילה הזאת. פליפה אנדרסון היה שווה יחסית הרבה בהתחלה, עכשיו הוא שווה 2000. לא משהו. בוא נראה את פאוליניו אם הוא שווה משהו. אוקיי, 8.5. חבילה בערך של 13-14 אלף הייתי אומר. נחמד. קורת אלה בקוויקסל. בוא נראה חבילה עיקרית חברים. שלוש שחקנים שחורים. מטים אוף דה וויק מטורף, הטים אוף דה וויק הכי טוב שהיה עד עכשיו. אני ממש מקווה לקבל משהו. ובוא נראה. אוקיי, אין ווקאוט. לדעתי. אוקיי, אז קיבלנו את הבלם של ליפציג, אורבן. הייתי יכול לקבל יותר טובים חברים. מכיר שחקנים שסיימו גול 2 וקיבלו שחקנים יותר טובים. תראו איזה בושה חברים. אין לי מה להגיד יותר מזה. נראה לי שלא שווה לסיים אפילו אליט. בסדר, נמכור אותם בקוויקסלים. בוא נראה אם הוא שווה משהו. 13,000 כל השאר קוויקסלים. יש פה 30 ומשהו אלף. שזה נחמד, אבל זה לא מה שציפינו. ועכשיו אני אעבור לפתיחה מהירה של החבילות. בדיוויז'ן רייבלס. אני אפילו לא יודע באיזה רנק סיימתי. אוקיי, אז סיימתי ברנק 2 לפי מה שאני רואה. אני אלך על האופציה של החבילות. 3 מגה ו-1 ג'מבו. בתקווה להוציא איזה מישהו טוב. חבילה ראשונה של ג'מבו חברים. מתוך 4 חבילות. בוא נראה, אולי יהיה לנו פה ווקאוט. אוקיי, אז חברים, גם זה אין ווקאוט. אפילו לא מסכים. אני אדלג על החבילה הזאת. אשלח הכל לקלאב. חבילה שנייה, חברים, מגה. בוא נראה, אולי יש לנו פה ווקאוט. עד עכשיו אין מזל בווקאוטים. טוב, לפעמים יש לנו מסכים, בוא נראה אם זה יהיה צרפתי, גול קיפר, וזהו, כמובן, רופייר, 84, סבבה לגמרי. לא נראה לי שהוא שווה הרבה, אני אשמור אותו ל-SBC, לא, הוא לא שווה כלום. שלח אותו לקלאב, יחד עם כל אלה. חבילה לפני האחרונה של מגה פק, שוב מקווה לווקאוט, בוא נראה מה יהיה. אפילו לא מסכים, אני אדלג עליה. אוקיי, פרד חברים. פרד בהתחלה שווה 7-8 אלף, עכשיו הוא שווה 2000. מחירים של השחקנים הנמוכים ממש התרסקו. טיים לא יצא לנו שווה כל השבוע הזה. חבילה אחרונה, מגה פק. יאללה, הלוואי נביא את הווקאוט הראשון להיום. הלוואי. טוב, גם פה אין ווקאוט, המזל לא איתנו השבוע. מסכים יש, וזה ברזילאי, CDM של מרסיי, וזהו, לואיס גוסטבו. אני מאמין שגם הוא לא שווה הרבה. אם הוא שווה משהו בכלל. 1500 חברים. אז זה הכל השבוע חברים. אני ממש אשמח לדעת את מי אתם קיבלתם בתגובות למטה. אל תשכחו להשאיר לייק וסאב אם אתם חדשים בערוץ. שיהיה לכם סופש מענה, שיהיה לכם הצלחה בוויקנד ליג, ונתראה בקרוב. יאללה ביי חברים.